הפרויקט שלנו לנסות להכין איזה מין לוגו, אייקון, כמו שנראית התמונה הזאת. רואים, יש פה כל מיני חיבורים של צורות ורקעים כחולים וכן הלאה, נראה מעניין. בואו ניקח את זה, נשים אותו בצד ונעשה אותו הרבה יותר קטן. אוקיי, לנושא שלנו. אני אתחיל במרובע, מרובע שכזה, נניח, וניקח עוד מרובע נוסף, קצת יותר קטן, יותר אנכי. קודם כל נוודא ששני המרובעים אכן מיושרים, נסמן את שניהם, ונקיש C בשביל סנטר. יפה. המרובע הזה, אני שם לב שיש לו פינות שכאלה, אני אלחץ על הפינות האלה, ובעזרת כאן ה-Shape Tool, אני אזיז עד אשר נקבל בדיוק את הגודל הרצוי. לגבי זה, כאן בצורה פשוטה, פשוט נהפוך אותו לעיגול. ואתם רואים שיש פה עיגול, וכאן העיגול יותר קטן, באמת רואים שכאן הוא, וקמתי אותו ככה יותר תחתון. נראה לי בשלב הזה לא רע, בוא ניקר ונעשה את הפעולה שנקראת Weld, זה שהופכת אותו לאובייקט אחד. והנה קיבלנו את הקונטור החיצוני של מה שראינו כאן. אוקיי, אם אני מרגיש שזה לא לעניין, שזה קצת נמוך מדי, קונטרול Z, את זה קצת למעלה, אפשר להזיז בידיים, או נשאיר אותו במקומו, רק נקצר אותו בצורה שכזאת. עוד פעם, נוודא C, שאני לא קלקלתי, אכן כן, והנה Weld, תיקנו את הבעיה. אוקיי, החלק הזה טופל. עכשיו בואו נדבר על ה-Offset, על הסטייה החוצה. רואים כאן את שלושת הצבעים? אז מה אני יכול לעשות? יש כאן את ה-Bebeld, את הקונטור הזה. אני רק בוחר, אני רוצה בחוץ. יש כאן Outside. כמה אתה רוצה, כאן מי שזה מידות אלוהים ישמור, לא יודע מה זה המידות האלה, אז בואו נעשה לו כאן 5, וכאן עדיין המידה 5 היא ענקית, הנה משהו בסגנון הזה. עכשיו אני הייתי רוצה רק יחידה אחת, שימו לב שאם אני לוקח 2, יש לי כאן את היחידה הלבנה ויחידה הצבעונית, אין מרווחים שווים בשניהם. בואו נגדיל לכם רגע קצת שתוכלו לראות, אם אני רואה את ה... המרווח הזה הוא שונה מהמרווח הזה. אז למה אני חותר? אז אני אעשה את זה רק, היינו כאן, נעשה את זה רק אחד. בשלב הזה אני רוצה לעצור אותו, אז בואו ניקח ב-Arrange, נגיד לו Break Contour Apart, פירקתי אותם לשני גורמים. עכשיו ניקח רק את היחידה החיצונית ונעשה את אותו דבר. עוד פעם, ניקח את הנושא שלנו, נעשה לכאן עוד יחידה, אבל הפעם רואים קצת עשיתי אותה יותר גדולה. יופי, הנה כאן, גם את זה אנחנו יכולים ימין break apart. יופי. אז כרגע יש לנו שלוש צורות, שלושה גופים, ואני רוצה למלא אותם. אז את הגוף הזה המרכזי, יש כמה אפשרויות. אפשרות אחת, לסמן את שניהם. לא, יודעים מה, אני אלך על אפשרות, אני מאוד אוהב את הסמארט פיל. הנה כאן מילוי אחד, מילוי שני, סגרנו עניין. המילוי הפנימי הזה, את זה אני רוצה אותו בלבן, הנה בחרתי אותו לבן. את המילוי החיצוני, אני רוצה אותו בדירוג צבעים. כאן. קצת, עשה אותו לא הכי יפה, האמת היא. בוא נראה אם אפשר לעשות אותו יותר טוב. את האפשרות הזאת, אז נחזור כאן לקונטור, ננסה לעשות את זה עוד פעם. קונטרול Z, כנראה שאנחנו קונטרול Z, לא בחרנו את הנקודה הנכונה, עוד פעם אני צריך לפרק, ימין break curve apart, אוקיי, אנחנו נוגעים רק בנקודה החיצונית, ופעם נוספת כאן עם הקונטור. אוקיי, אפשר לוותר על המילוי הפנימי, עדיין הקו הזה קצת ככה, נושוין, שיהיה, העיגול הזה יותר יפה. אנחנו נלך על המילויים, אמרנו אחד בלבן, ואחד הלבן שישאר בלבן, והחיצוני אני רוצה אותו בדירוג צבעים. אז כאן יש לנו בכל המשחקים שלנו של הפונטיין, של הצבעים המדורגים, אפשר לבחור את אחד הצבעים, זה אפשרות שכזאת. ואם נמצא פה משהו מעניין, מה טוב? נניח, ויש לי כאן זווית של 90 מעלות, והנה כאן קיבלנו, רק ששמתי את זה לפנימי בטעות. עוד פעם זה הלבן, מסמנים את החיצוני.
אני כבר הדגמתי לכם את הקודם, בואו נעשה שיטה אחרת. נלך כאן לאינטראקטיב פיל, וכל מה שאני עושה מסמן אותו מכאן לכאן. זה הכל, והנה רואים את הדירוג, כאן אני רואה שאני רוצה כתום, ניקח, נסמן את הריבוע הזה, ניתן לו כתום, למטה, בריבוע התחתון, אני רוצה צבע הרבה יותר כהה, סגול, נניח, יש לי כאן איזה משהו באמצע, אולי כאן טיפה יותר בהיר את הכתום שלנו, יפה, לא חייב להיות בדיוק כמו המקור, אנחנו עושים בשביל עצמנו. נהדר. עכשיו אנחנו בחלק הזה. חלק הזה מחולק לשניים. אז א' בצורה פשוטה אני לוקח כאן את הקו, ובעזרת שיפט מייצר קו אופקי. אני רוצה את החלק הזה והחלק הזה. יש לנו את המילוי הזה, המילוי החכם, פעם פה, פעם פה, ותודה רבה, הקו הזה כבר יכול ללכת להימחק. החלק התחתון, אני רוצה אותו שחור. אני אפתח אותו כאן וניקח אותו שחור. את החלק הזה אני רוצה אותו כחול כהה. יפה. אפילו טיפה לוחץ חזק על הכחול כהה כדי לקבל אותו יותר כהה בסגנון כזה. דבר מאוד מעניין, כאן כל האורות האלה, רואים אותם כאן? האם אני יכול, איך אני יכול לעשות אותם? יש כל מיני שיטות. שיטה אחת למשל ניקח מרובע, עם שיפט נעשה אותו, עם קונטרול נעשה אותו ריבוע מושלם, ובואו כאן בזווית נסובב אותו ב-90 מעלות. הנה 90 סובבתי אותו. הלו. סימנו אותו. לא רוצה להסתובב, אז אנחנו נסובב אותו כאן. מוזר. לא נורא. שמתי לחצי על קונטרול, אז זה סיבובים, כל טיק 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 בצורה קלה. את הנקודה הזאת, רק בואו אולי נהפוך אותו קודם כל לעקומה, או זוכרים כאן את העיגול הזה? convert to curve, ועכשיו בעזרת ה-shape tool אני מוחק את הנקודה הזאת, לא רוצה אותה יותר, וקיבלנו משולש. זה למעשה הייתה כל המטרה, לקבל משולש. בואו ניקח את המשולש, נעשה אותו בלבן, ונשים אותו לתמונה שלנו. הנה כאן ממש, באמצע. את הנקודה התחתונה ניקח עד לנקודת המרכז, וכל מה שאני רוצה קצת לעשות דיאטה ולצמצם אותו שיהיה משולש דק. תראו, אם אני אקח אותו מכאן ויזיז, הוא יזז בצורה כזאת, לא טוב. אבל אם אני לוחץ על שיפט בזמן שאני מזיז, אז אני מזיז את שתי הפינות בצורה כזאת, הפעם זה מושלם. בואו נעשה אולי ככה דירוג את הטרנספרנסי שלנו בצורה טובה, הנה כאן, מהחלק התחתון לחלק העליון. וקיבלנו כאן את הטרנספרנסי, פחות או יותר, צורה שכזאת, רק בואו נסלק את הקו החיצוני עם הימיני בעכבר. אוקיי, כל מה שנשאר לי עכשיו, קצת לסובב את זה סביב העיגול. יש כמה אפשרויות. יש כאן ב-Arrange Transformation. וה-Transformation נותן לי כאן Rotate. אוקיי? גם ב-Windows וב-Dockers וב-Transformation כאן, יש לי כאן את ה-Rotate. שניהם אותו דבר. אז בואו נלך דרך ה-Arrange. הנה כאן, Arrange Transformation Rotate. אז שימו לב. כמה מעלות אתה רוצה לסובב אותו? במעגל ל-360, אנחנו צריכים איזה כפולה. אז כאן עשיתי, פעם אחרונה עשיתי 18, יאללה, 18. בוא נעשה פעם אחת לראות אם זה יוצא נכון, apply. כאן, כמה אתה רוצה העתקים, apply. אוקיי, זה נראה בסדר, רק זה לא שמרנו למרכז. כשאני לוחץ על האפשרות הזאת פעם נוספת, אתם רואים כאן את העיגול המרכזי? אני פשוט מזיז אותו לנקודה סביבה אני רוצה להסתובב. ממש הנקודה התחתונה למטה באמצע. שמנו אותה כאן. עכשיו בואו נראה אחד. לא, זה קצת גדול מדי. אז אנחנו נעשה לו כאן 10 מעלות. עדיין זה כאן. 10 זה נראה טוב. שימו לב, אז אם 10, 360 נחלק ל-10 זה 36. 1 כבר יש, 35. 35 העתקים ותרביץ. פרט, והנה קיבלנו. אז קיבלנו משהו כזה מקסים. מוצא חן בעיניי, והאמת היא כבר כמעט סיימנו. מה יש לנו עוד כאן? האמת היא, אם אתם רוצים את החלק הזה למחוק, מה טוב, לא מוכחים, נראה לא רע בכלל. מחקנו חצי כאן, חצי כאן. יותר אהבתי, האמת היא, את הדוגמה הזאת. טוב, איך אני עושה כאן את החלק המרכזי?
את החלק המרכזי, אולי בכלל את כל זה, האמת היא שמראש היינו צריכים לעשות את זה קצת יותר שקוף. תראו, לוקח את החלק המרכזי, עושה אליפסה, מסמן גם את האליפסה, גם את השיפט, את החלק, אחד מהחלקים, ואומר לו סנטר. הנה אליפסה, כרגע את מרכזה. אני נוגע באליפסה, נשים אותה באיזה מילוי כרגע סתמי, ובואו קצת נעוות אותה. יש לנו תכונה בתכונות האלה כאן, שאנחנו כמעט לא משתמשים בה, אבל היא נהדרת, הדיסטורט, ההשחטה, דיסטורשן. יש לנו כאן כל מיני שיטות, ניקח את השיטה הזאת. שימו לב, אני עומד כאן, וקצת מעלה, מוריד, הנה זה צורה כזאת. עוד פעם. בואו נחזור לאליפסה המקורית. עוד פעם, אני בא מלמעלה. או, נראה מעניין. הנה, צורה שכזאת. אנחנו יוצאת לה גם איזה דירוג צבעים, אז זוכרים כאן את כל הפונטיין, כל הצבעים המיוחדים האלה. הנה, כאן לקחתי את אחד הצבעים, וקיבלנו כאן איזה משהו כזה מעניין. לא כמו המקור, המקור כבר הולך הביתה. ועל זה אני אמור לכתוב איזה טקסט מסוים. חלק התחתון האמת, בגלל הטקסט, אולי שווה שאנחנו נמחוק את כל השחורים כאן, כל הקווים. יפה, כאן אני אמור לכתוב טקסט. הנה את שם החברה. סקסס, מחשבים. הנה הגדלתי אותו כאן בצורה יפה. הנה יצרתי לנו איזה לוגו יפה. כאן קצת הסבר, כותרת. ובואו נעשה פה גם איזה מין אייקון מעניין. האייקון המעניין פה למטה, אם נלך לטקסט ולאינסרט סימבול קרקטר. כאן אני בווינדינג 2, כל מיני צורות מיוחדות, וכאן יש לי את הצורות האלה, ניקח צורה שכזאת, נשים אותה פה, ורק נדאג שתהיה בצבע לבן. והנה כבר דאגנו כאן לאיזה משהו כזה מיוחד. רוצים שיהיו שניים כאלה? למה לא? קונטרול D, את השני אני הופך אופקי, ושם אותו לצידו. והנה זה הלוגו המלכותי של סקסס מחשבים.